שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הווידאו השבועית הראשונה של חברת טרנט לשנת 2013, בשבוע המסחר המתחיל ב-7 לינואר 2013. רלי סנטה קלאוס בסופו של דבר מגיע לשוק ועסקה לצוק אופיסקלי בדקה 90 מחזירה את הדם לחיים של המשקיעים. הוודאות, רמת הוודאות הכל כך חשובה מראה לנו שהמשקיעים מוכנים לשלם עליה פרמיה וכך השבוע הראשון של 2013 יוצא לדרך ומתגמל מאוד את המשקיעים במניות. לסיום, אנחנו נראה בווידאו את שתי המניות החמות שלנו לשבוע הקרוב. איזה שבוע מרגש לפתיחת השינה? מדד ה-SNP 500 סיים את השבוע בשיא של חמש שנים על בסיס, הסג... על בסיס הסגירה. אני מציע לראות כאן את המדד עצמו ולא תעודת הסל ספיי. SPX דולר, SPX דולר. זה מדד ה sp 500, הסגירה הגבוהה ביותר בחמש השנים האחרונות, כשהוא זוכה לדחיפה מדוחות התעסוקה שאירעו ביום שישי, שהמעסיקים ממשיכים לשמור על קצב גיוס עובדים יציב. העליות במדד ה sp 500 דוחפים אותו לסגירה הגבוהה ביותר מאז דצמבר 2007, וגם להצגה השבועית הטובה ביותר מאז דצמבר 2011. אם אנחנו נעבור לראסל 2000, למניות הקטנות, תעודת הסל IWM שעוקבת אחרי הסקטור הזה, מדובר שם על שיא כל הזמנים. אז עם עלייה שבועית של יותר מ-4.5%, שנת 2013 נפתחת ברגל ימין ובסיום השבוע משקיעים יוצאים עם חיוך. על הפנים. אם אנחנו חוזרים לתעודת הסל ספיי לגרף uh, הדיילי, מדד ה-SNP 500 נטען בשבוע הזה באנרגיה חשמלית, הוא מזנק למעלה, הוא פורץ את השיא של uh, דצמבר, וחוזר חזרה לאזור ה-146 נקודות. אנחנו זוכרים את אזור ה-146 נקודות, שם ראינו רמת התנגדות פעמיים uh, במהלך חודש uh, אוקטובר, וזו גם הרמה שיכולה כרגע לעצור את המדד. אם השוק יצליח לעבור ולהתבסס מעל ה-146 נקודות, הנקודה הבאה שלו תהיה לכיוון ה-148.11, הגבוה אה, השנתי בתעודת הסל ספיי. עוד פעם, ב במדד עצמו אנחנו כבר נמצאים מעל הרמה הזו. אה, מתחת לשוק יש כרגע גאפ גדול, הגאפ של אה, תחילת השנה, של הראשון, אה, יום המסחר הראשון אה, לשנה. הוא פתוח עד לרמת 142-141, ובכל נסיגה למטה אנחנו נצפה לראות את הגאפ הזה אה, נסגר. סוף כל סוף חדשות טובות זורמו, זורמות אלינו ובשבוע האחרון וושינגטון מגיעה לפשרה על הצוק הפיסקלי למרות שהיא פחות מקיפה ממה שאנחנו ציפינו אבל ללא קשר הפתרון מסיר את הדאגה מספר אחת של חוסר ודאות שריחפה מעל השוק ואם יש לכם ספק תחשבו על הכותרת השבוע של יאו פייננס דיל World Market Celebrate Certainty, או בתרגום שלנו, עסקה טובה או עסקה רעה זה ממש לא משנה, חוסר הוודאות מוסר מהשוק ומאפשר לאמנות לזנק למעלה. עכשיו, סוף סוף אפשר להפסיק לעקוב באופן אובססיבי אחרי התחבולות של הקונגרס ולהתחיל להתמקד במסחר של השנה החדשה. החגיגה בשוק המניות של השבוע הראשון של 2013 יכולה להתברר כזמנית, אל תצאו מגדריכם, היא תתברר כזמנית ברגע שעונת הדוחות לרבעון הרביעי שמתחילה השבוע תיכנס להילוך מלא. בשבוע הקרוב אני מצפה עוד שהחגיגה תמשיך, שהמומנטום החיובי ימשיך, אבל נקבל כבר את הזרזיף הראשון של הדוחות הראשונים מאלקוה וממונסנטו ביום שלישי ווולס פארגו ביום שישי. אנחנו נמשיך לראות את המשקיעים שממשיכים להחזיר כספים לשוק לעבודה בתחילת uh, השנה. כשאנחנו מסתכלים על השוק ומדברים פה על שיא uh, של חמש שנים, השאלה הראשונה שאני שואל את עצמי, רגע, מה קורה פה? האם הכל כיסוי שורטים? בוודאי שלא, אני לא חושב ככה. יש פשוט עודף שעמום מוושינגטון, עודף שעמום שמתפשט לתוך השוק. האנשים שלא עזבו את בניין הבורסה הם אנשים שיותר ויותר ככה אני מאמין לא יפרשו החוצה במשבר הבא שיגיע מוושינגטון והמשבר הבא יגיע מוושינגטון בעוד חודשיים אה, כשנגיע לדיונ... לדיונים על תקרת האשראי זה לא אומר שהם לא ייבהלו אם נקבל דוחות גרועים עכשיו לרבעון הרביעי, אבל תחשבו על זה בצורה הזו. אם מכרתם בשנה שעברה בגלל הורדת הדירוג של ארה״ב, אם מכרתם בגלל העצבנות בשוק מהבחירות לנשיאות, אם מכרתם בגלל הצוק הפיסקלי, אם מכרתם בגלל עליית המיסים על הדיבידנדים, או מכרתם בגלל המשחקים הפוליטיים בוושינגטון, אתם חייבים להרגיש קצת טיפשים. עכשיו כשהשוק שם את הכל אחורה ונמצא בשיא של חמש שנים, אז למכור מניות באמצע הדרך זה לא תמיד הדבר החכ 2012, ואנחנו מסתכלים על גרף הוויקלי, רואים את כל שנת uh, 2012 במדד ה-S&P 500, היא הייתה שנה מאוד ייחודית uh, במדדים. אנחנו לא רואים uh, שנה כזאת, ואנחנו נסמן לנו כבר כאן את הקו של סגירת המסחר של שנת 2012. שימו לב שהמדד מהיום הראשון לא רשם סגירה אחת מתחת לרמת הנעילה של השנה הקודמת של שנת 2011. במילים אחרות, המדד רשם תשואה חיובית למשקיעים בכל יום במהלך כל שנה. שנת 2012. אם אנחנו נלך אחורה עד לשנת 1928, היו רק שמונה שנים בלבד בהם המדד רשם תשואה חיובית בחשבונות של המשקיעים מדי יום במהלך השנה כולה. הפעם האחרונה אירעה לפני יותר מ-30 שנים ב-1979. אז עם, פתיחה, שנת, עם פתיחת שנה חיובית ב-2013, נראה שה-SNP 500 כבר בונה רשת ביטחון בשביל חזרה מדויקת על שנת 2012. זה הזמן בתחילת השנה לעצור ולהריח את הפרחים מסביב. בגלל שלמרות כל החששות והפחדים שעטפו את שנת 2012, התבררה כשנה טובה אחרי הכל. מדד ה-S&P 500 רשם עליות של יותר מ-13 אנחנו במועדונים שלנו, ב הרווחנו בתיק במועד... הסווינג 45 בתיק מועדון המשקיעים למעלה מ-20 וזה השלב שאנחנו צריכים לעצור ולערער על כל מה שעשיתם נכון בשנת 2012. מה עבד לכם ומה לא? וכיצד אתם מצחצחים ומשחיזים את הכלים שלכם לשנת 2013? רק בשבוע שעבר, אני מזכיר לכם, עמדנו לפני אפשרות של נפילה על הצוק הפיסקלי, ללא עסקה על המיסים ועל, ועל התקציב. אבל עכשיו כל הדברים האלו כבר נמצאים במראה האחורית שלנו. למרות שאף אחד לא מרוצה מהעסקה שנחתמה, היא מביאה את הוודאות לשוק, שכל כך היה צריך אותה. היו הרבה דברים שהיו טובים בשנת 2012. אני מזכיר לכם ששוק הדיור חזר חזרה אה, לחיים. ואם אנחנו נסתכל על תעודת הסל ITB שעוקבת אחרי סקטור הנדל"ן, התעודה הזאת עלתה, רצה מש... מאזור ה-12 דולר לאזור ה-21 דולר, עלייה של 75 אחוזים, וזה כמובן הסקטור שמקבל את תעודת ההצטיינות שלנו לשנה. אבל סקטור הדיור לא היה הסקטור החזק היחיד בשנת 2012. אליו הצטרף, הצטרפו הבנקים, ה-BKX הבק... דולר. גם הבנקים עשו רלי. עליות יפה בשנת 2012, עליות של יותר מ-20% שם, ואלו שני מפתחות מאוד מרכזיים עבור כל הכלכלה האמריקנית, שוק הדיור וסקטור הפיננסים. גם הטכנולוגיה סיימה את השנה בטון חיובי. והעסקה על רכישת זיפ בשבוע שעבר, זיפ קר, מתחום הרכב, בעצם מוכיחה לנו ששוק המיזוגים והרכישות גם נשאר חי ובועט, וזו עובדה נהדרת עבור שנת 2013. תמיד יש הרבה הזדמנויות שם בחוץ, אבל רק משקיעים שיכולים לראות מבעד למסך העשן של וושינגטון יוכלו לראות את היהלומים של שנת 2013. אנחנו נהיה שם כדי לאתר אותם עבורכם. בואו נלך uh, מהר לפני שאנחנו uh, מסיימים למניות שלנו מהשבוע שעבר ולשתי המניות שלנו לשבוע הקרוב. Uh, בשבוע שעבר אנחנו המלצנו על מניה אחת לשורט ומניה אחת ללונג. זה היה שוק uh, חזק מאוד, כך שהשורט ב-CTXS מתחת ל-64.11 התחיל לפעול בכיוון uh, הנכון. המניה uh, ירדה קצת uh, מתחת uh, לטריגר ממש uh, בכמה סנטים, אבל... הלכה למעלה לאחר מכן uh, בתחילת השינה והטרייד הזה נשרף. Uh, היה לנו גם טרייד אחד uh, ללונג, HCN, שהייתה נראית נהדר, תבנית קאפנדנדל מעל ה-61 דולר. המניה קפצה כאן יפ... בצורה יפייפייה, בגאפ אפ ל-62 דולר. אנחנו עם דולר uh, רווח uh, לקחנו כסף ונעלנו רווח uh, בכיס. בואו נראה מי שתי המניות שלנו לשבוע הקרוב, ואנחנו עדיין אופטימיים ומסתכלים על uh, מניות uh, ללונג. המניה הראשונה מניעת uh, uh, MOS, MOS מעל 59 19, החברה של M.O.S. M.O.N. מונסנטו תדווח ביום שלישי יש רלי עליות נהדר במניית M.O.N. ובכלל כל סקטור רדשני חזק ואנחנו אוהבים את ההתנגדות ב-M.O.S. תבנית כוכב הבוקר עלייה חדה במחזורי המסחר ביום שישי האחרון ומעל 59.19 המנייה יכולה להמשיך לעלות למעלה לכיוון הסיעה השנתי שלה מ-2012 בחודש ספטמבר באזור ה-62 דולר. המנייה השנייה שאנחנו רוצים לקחת לא טרייד של פריצה אלא טרייד של ריברסל זו מניית אקמיי. אקמיי גם מפגינה כאן שרירים ושרירים יפים, מ-30 דולר עד ל-40 דולר במהלך של, של שלושה-ארבעה חודשים בלבד. כעת לאחר תיקון היא נתמכת פה על הממוצע הנע הקצר, הממוצע הנע ל-20 יום, עם תבנית דוג'י, ואנחנו רוצים לקחת את המנייה ברגע שהיא תעבור את הגבוה של הדוג'י ב-40.65. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר שלכם השבוע, ולהתראות בדוח המניות הבא.